שלום, שמי הדר גולדווסר ואני מנהלת יחידת השד במכון האונקולוגי בשערי צדק. בסרטון הבא אתן הסבר ראשוני על סוגי הטיפולים בסרטן שד, וכן על האופן שבו מתאימים את סוג הטיפול לכל מטופלת. המטרה שלנו היא להתאים לך את הטיפול הנכון ביותר על מנת למנוע חזרה של הגידול. למרות שמרבית הנשים מאובחנות עם מחלה המוגבלת לאזור השד, הסרת הגידול בניתוח לא תמיד מספיקה על מנת למנוע חזרה של מחלה. המטרה של הטיפול האונקולוגי היא להקטין את הסיכוי להישנות. לאורך השנים הטיפול בסרטן שד התפתח באופן דרמטי, מה שמעלה באופן משמעותי את הסיכוי לריפוי. אני דוקטור יאלי מילר, מנהלת יחידת השד הכירורגית בבית חולים שערי צדק. אנו עובדים בשיתוף פעולה מלא עם יחידת השד האונקולוגית בבית החולים. ההחלטה על הטיפול מותאמת באופן פרטני למטופלת. לקביעת הטיפול אנו מתייחסים למי היא המטופלת, היקף המחלה ואופי הגידול. שלב המחלה נקבע על פי גודל הגידול, מעורבות בלוטות בבית השחי, ואם קיים פיזור מרוחק שלו. בחלק מהאנשים, בדיקות ממוגרפיה וסונר מספיקות על מנת להעריך את היקף המחלה, אך ישנן נשים שצריכות להשלים בדיקות הדמיה נוספות, כמו PET-CT, כדי לוודא שהמחלה לא הגיעה לאזורים אחרים בגוף, ו-MRI שד על מנת לוודא שאין ממצאים חשודים נוספים ברקמת השד החולה או השד השני. קולטנים הם חלבונים שיש על הגידול, והם חשובים מאוד לאפיון האופי של הגידול ולבחירת הטיפול. כ-70% מהגידולים הם מה שנקרא חיוביים להורמונים. בגידולים אלה, חשיפה להורמוני המין הנשיים יכולה לגרום לתאי הגידול לגדול ולהתפשט. ההחלטה לטיפול של כל מטופלת נקבעת בהתאם למאפייני הגידול בישיבת צוות משותפת שכוללת רופאים מהתחומים השונים, כולל אונקולוגים, כירורגים, פלסטיקאים, רופאי הדמיה ופתולוגים. במרבית המקרים הטיפול בסרטן שד מוקדם מורכב מטיפול כירורגי, כלומר ניתוח, וטיפול אונקולוגי שיכול לכלול כימותרפיה, טיפול הורמונלי, טיפול ביולוגי וקרינה. במפגש אצל האונקולוג נמליץ לך על טיפול סיסטמי, שזה טיפול שמגיע לכל הגוף על מנת להקטין את הסיכויים לחזרת מחלה. יש מספר סוגים של טיפולים סיסטמיים שהוכיחו יעילות גבוהה. טיפול אנטי-הורמונלי הינו טיפול שניתן בכדורים במידה שהגידול שלך חיובי להורמונים. טיפול כימי עשוי לעזור משמעותית לחלק מהאנשים עם סרטן שד, אבל לא לכל האנשים יומלץ על טיפול כימי. במידה שמומלץ לך על טיפול כימי, הוא יינתן במשך מספר מפגשים לאורך תקופה של 3-5 חודשים. בחלק גדול מהאנשים המאובחנות עם סרטן שד מוקדם, הטיפול מתחיל בניתוח ורק לאחריו מתקבלת החלטה על המשך הטיפול. במקרים מסוימים מומלץ לקבל טיפול אונקולוגי טרום ניתוחי. טיפול זה נקרא טיפול נאו-אג'וונטי. טרם הטיפולים אנו מסמנים את מרכז הגידול בקליפ וכך מאפשרים ניתוח מדויק בסיום הטיפול הכימי. בנוסף, מבחינת הטיפול המקומי לאזור השד, מרבית הנשים מופנות לטיפול קרינתי מונע לאחר הניתוח או לאחר סיום הטיפול הכימי. חשוב לי לציין שבמכון האונקולוגי יש צוות מקצועי שנועד לתת מענה מלא לכל הצרכים שלך. יחידת השד כוללת את רבקה, אחות מתאמת של יחידת השד, דפנה, מתאמת נשים צעירות של מרכז צליה, מספר עובדות סוציאליות וכן צוות זמין שיכול לתת לך תמיכה רגשית ופסיכותרפיה במידת הצורך. שלום, אני רבקה, אני אחות אונקולוגית. אני מתאמת שד באונקולוגיה, באשפוז יום אונקולוגי. בתום פגישתך עם האונקולוג, את מוזמנת לחדר שלי, נעבור על פרטי התוכנית שקיבלת מהאונקולוג שלך, נעבור על מרשמים, על ההדמיות שצריכה, על הבדיקות בין הטיפולים. נעבור על לוח הזמנים של הטיפולים, על תופעות לוואי שצפויות. נסביר עליהם, נסביר על סימנים שמחייבים אותך להגיע בחזרה אלינו. תקבלי ממני פרטי התקשרות, תוכלי להיות איתי בקשר, במייל, בטלפון אם יש צורך. מעתה והלאה את יכולה לפנות אליי בכל שלב של הטיפול. הקשר עם מי הוא לטווח ארוך בכל שלבי הטיפול וכן עם סיום הטיפול. אני כאן בשבילך. שלום, שמי דפנה בגד, מתאמת שד לנשים צעירות במרכז תליה. מרכז מיוחד שהוקם בבית החולים שערי צדק במטרה ללוות נשים צעירות המתמודדות עם סרטן השד. עבודתי כמתאמת שד לנשים צעירות משמעותית ביותר עבורך בתמיכה, בליווי ובהדרכה, באופן שמותאם לצרכים האינדיבידואליים שלך בשלבים השונים של הטיפול. המטרה שלי בעבודתי היא שנוכחותי בשטח והזמינות שלי תאפשר לך למצוא דלת פתוחה ואוזן קשבת שתספק מענה לכל שאלה והתייעצות שאת ובני משפחתך זקוקים. לאחרונה פתחנו קבוצת תמיכה למתמודדות בשלבים השונים של המחלה, קבוצה המאפשרת לכן לחלוק ולשתף, לקבל כלים להתמודדות, לחזק את התחושה שאתן לא לבד בתהליך וישנן שותפות למסע ולקשיים שאתן עוברות.
ההתמודדות עם ההבחנה והטיפול של סרטן שד יכולים להיות מאתגרים. אבל לשמחתנו, מרבית הנשים המאובחנות עם סרטן שד נרפאות עם טיפול מתאים. חשוב לי שתדעי שאנחנו פה ללוות אותך לאורך כל התהליך שעומד לפנייך, ומקווים לתת לך את הליווי המיטבי כדי לסייע לך במסע ההחלמה שלפנייך.